המחנה שלי לדעתי מבועת, מבועת, מפוחד. הביטחון של המתערער, הוא חי באיזשהו לופ של פחד נוראי ממה שיקרה כתוצאה מזה שאת יודעת, אנחנו לא נהיה הרוב פה. למרות השנה הקשה, נראה כי הרוח הישראלית היא זו שעומדת איתנה, מסרבת להישבר. הדס נתנאל עם נתונים שיפתיעו גם אתכם. שנה ויום עברו מאז הטבח האכזרי שביצע ארגון הטרור חמאס בגזרת עוטף עזה. שנה שלמה שמדינת ישראל נלחמת בכל החזיתות, ולמרות האתגרים והמציאות המורכבת, נראה כי הציבור הישראלי ממשיך לשמור על אופטימיות. מסקר שנערך לאחרונה למגזין עכשיו 14, עולה כ-55% מהישראלים מביעים אופטימיות בנוגע לעתיד החיים בשנה הקרובה במדינת ישראל, ומאמינים בעתיד חיובי למדינת ישראל, נוכח המצב הקיים והאתגרים שבדרך. מהממצאים עולה כי גברים אופטימיים יותר מנשים עם 62% לעומת 44% בקרב הנשים. אירועי 7 באוקטובר והמלחמה שפרצה לאחר מכן זעזעו את אזרחי ישראל, אך הובילו להתחזקות הזהות היהודית, כפי שסבורים 47% מהישראלים, מרביתם צעירים בני 18 עד 29. יום כיפור מתקרב, וגם אז ניתן יהיה להבחין בזהות היהודית שמתחזקת, כאשר 63% ציינו כי הם נוהגים לצום ביום כיפור, מרביתם צעירים. השנה שחלפה הראתה כי לנוכח האתגרים דווקא מתגלה כוחו האמיתי של החברה הישראלית. הסולידריות, הערבות ההדדית והיכולת להתאחד במצבים קשים הם שהפכו את העם בישראל לחזק יותר מאי פעם. יוזמות קהילתיות מתרבות, מתנדבים מגיעים מכל רחבי הארץ, ומעל הכל, האמונה בכוחנו לשקם, לבנות ולהתחדש לא נחלשת, אלא רק הולכת ומתחזקת. האירועים הקשים והעובדה כי הטבח הנורא התרחש בשנה שעברה בבוקר שמחת תורה, 52% ציינו כי אם יהיו השנה הקפות שניות ציבוריות באזורם, הם השתתפו בהן. נראה כי על אף המציאות הביטחונית המאיימת ולצד האובדן, הרוח הישראלית, החוסן והאמונה ממשיכים להאיר את הדרך, בתקווה שיחד נמשיך לבנות עתיד של אחווה, עתיד של שלום. רק יחד.